מה קורה יוטיוב, ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ שבה אנחנו עם סרטון במסע של גבאי דראפט. אני יוצא רגע בשביל להסביר לכם משהו. הרבה אנשים רושמים לי, יש לך פוינט, זה לא road to glory. אני עשיתי סקר לפני בערך חודש ושאל אתכם, אני יכול להשתמש ב-1600 פיפה פוינטס שזכיתי בטורניר. אז לפני כל השאלות, למה אתה עושה את זה? למה איתן את הפוינטס? זאת התשובה, הקהל שלי רצה, הקהל שלי בחר שמותר לי, אם הוא היה בוחר שלא. אני אומר להגיד את זה פעם אחרונה, כי הרבה אנשים רושמים את זה בכל סרטון מחדש. אם הקהל שלי היה בוחר שלא, אז לא הייתי משתמש בפוינטס האלה בכלל. אז היום אני הולך להריח את נסים, מי שלא מכיר, שחקן ישראלי שסיים בטופ 6 בהפלות באירופה, והוא הולך להשתתף בטורניר הרשמי של EA Sports ממש עוד שבועיים. קודם כל זה כבוד ענק, יש לנו ישראלי שנכנס לעשירייה הראשונה בעולם. אם הוא ייקח את זה, הוא יהיה כנראה מקום ראשון בעולם באקסבוקס. הוא הבטיח כבר פלייאוף אליפות עולם, שחקן מעולה, הטוויט שלו מופיע למטה. אם בא לכם ללכת לפרגן לו, אני ממליץ, אני למדתי ממנו באמת המון דברים, אז לכו עכשיו, תעקבו אחריו בטוויץ' אם יש לכם טוויץ', וזהו, יאללה, בוא נקבל את נסים. מה קורה נסים? מה קורה חברים? מה קורה ארז? על הקרית של יוטיוב מאחורה, אני מקודם הקידמתי את הטוויץ' שלך, עכשיו אני רואה את היוטיוב אחי מאחורה. כן. מה איתך אחי? מתרגש? כן, בטח, מתרגש. מה אתה אומר? תביא את הכתר? בעזרת השם, בעזרת השם אביא אותו. יאללה, הלוואי אחי, אנחנו נעקוב אחריך, והבאתי אותך בשביל שתפתח לי את הדראפט ב-Road to Glory שלי, המסע של גבאי. אני לא אתערף פה בכלום, כל מה שתחליט, סבבה? כן. יאללה, בוא נתחיל אחי, תן לך את הכבוד. מערך האחרון, 4-2. סבבה, זה טוב, חלה יפה, התחלה נחמדה. מי הקפטן שלנו? מסי. חלוץ בצד ימין. חלוץ בצד ימין. אופ. אופ. לא משנה, קינג, אינגס, לא משנה. אינגס, אינגס, יאללה, קח אינגס. חלוץ הבא, תקווה למישהו קצת יותר רציני. ורנה. לאיפה נלך עכשיו? ל-CM. כן, שני CM, איך זה ידיד. פוגבה קל. מה אתה אומר על פוגבה הזה? הוא סבבה? הוא הולך לך מפחיד, כן. הוא נראה טוב, נכון? כן, כן, הוא הולך מפחיד. זה ימבב. בוא נראה אולי איזה קנטה, איזה משהו טוב. נראה לי מודריץ', כן, מודריץ'. LM. בוא נעניין קונים. גריליש. בטוח? כן, כן, נעשה צד אנגלי, צד צפרדי. יאללה. בלדם. אני הבלם שלנו, אופה. ורן. אני איתך, סיבי הבא, לצד האנגלי שלנו, אוקיי. ונדאי, ברור, כן. סבבה. ארבי בצד ימין, צריך מישהו בליגה הספרדית. יאללה, רוברטו. לא ראיתי את הקלף הזה, פעם ראשונה שאני רואה אותו. אלבי, יאללה, תנו לנו איזה רוברטו, הנה. רוברטסון. כן. ושוער אחרון. לוריס. שינהל את הקבוצה. שטייגן, גם טוב. ראיתי הרבה פרויים שמשחקים עם לוריס, את האמת. הוא טוב, אה? אבל אתמול משחק אחרון היה המשחק של ההפלה, כאילו, היה עשה לך חיים קשים, אה? כן, שמה. עשה לי הצלות בחיים לצפיק. אבל הרגשתי שזה לא לוריס, הרגשתי שאילו המשחק לא נותן לך להכניס, היה שם כמה מצבים בטוחים ש... אתה מבין מה אני מדבר? כן, כן, הרגשתי שרוצים שזה, אתה יודע, לגנוב אותי, משהו כזה. כן, כן, העיקר שעברת את האמת. בסוף כן, עברת. יאללה, שוט. אנדנוביץ', יאללה, אני רואה שאני רואה דנטר. צריכים פה לחזק קצת את הקבוצה, קצת חלוצים, קצת משהו טוב. פה זה לא קריטי, נכון? כן, כן. תסתם. וואלה, הגנה יש לנו, הגנה טובה, כאילו, דרך. כן, אתה משהו, כן. תביירניר על זה. בבא. פנה, מי הבא שלנו? מה זה דוד סילבא הזה? יאללה, דוד סילבא, מה? וואלה, האמת שאני לא אוהב אותו. כאוהד ספרד, אבל... מי שאוהד ספרד יודע למה. גולובין. יאללה, תן לנו לשחקן רציני זה. איפה ניימרים? קל לאוטורו. לאוטורו אינטר! מזל שלא היה פה איזה לוקאקו רגיל, היית עומד לשחק איתו.
מורינו, חשוב לשים. קריסטיאנו, משהו. תראה מה זה, יואו. ברייטווייט, קח אותו. וואלה, מה זה? ברצלונה? סלח. סלח, אוקיי. אנחנו צריכים פה איזה רונלדו 94 כזה. וואי, שמה? קורונה, אני מת. אל תיקח אותו, תיקח אותו סוף. שניים אחרונים. רק בגלל השם שלו. וואי, תראה. תראה מה זה, אחי. לא גיוני, איפה ניימר אמבפה? תני אנגל. יש לנו משהו באחרון, אתה אומר או שלא? בוא נקווה שכן, יאללה. נהיה פתיב. יאללה. אחרון! EA! דיונג. בוא נקווה פה לאיזה מאמן. אנגלי אנחנו צריכים, נכון? כן. מאמן, כן. או גרמני. גרמני. זה הדראפט שלנו היום, אני מקווה שאני אקח אותו. תודה רבה לנסים שהיה פה עוד מעט, ממש בקרוב, הטורניר שלו. אליפות העולם, טופ 6. אנחנו נלך לעודד אותו כולנו. תודה רבה. תמשיך לייצג אותנו, אחי, לעשות את העבודה שלך. בעזרת השם. יאללה, אח שלי. יאללה. ביי, חברים. משחק ראשון בדראפט, רונלדו ברונו, וואו, ברונו 90. הגנה סבבה. הוא שחקן טוב את האמת. ורנר! אחת אחת עם הקיקוף. ורנר הזה תמיד עושה נגדי בעיות. הגיע הזמן שהוא יהיה פעם אחת לטובתי. מה זה? מה זה? מה זה? איזה שטויות. עוד קיקוף. כבר 2-2 לפני דקה וחצי היה 0-0. משהו הזוי. איזה שחקן ענק. אני אשחק עם שחקנים כאלה שהם מהירים. הבעיה היא שיש לו סקילס באמת כמו לכלב שלי. גול קל. לא מאמין לך, נו. הנה ההזדמנות שלך לתקן, תודה רבה. מתי יש משחקים ראשונים בדראפט קשים? אני לא מבין. סוף סוף נגמר המשחק הראשון, וואו. וואלה, באמת היה קשוח. מהיריב השני שלנו, רונלדו 93. דווקא אותך לא רציתי לראות. מצד שני, יש פה הגנה יחסית חלשה מאוד. גם הוא עצר. זה טעות. וואו. עכשיו פוגבה. מה זה? תודה רבה ורנר. את האמת, שכחתי להחליף לטקטיק שלי, וגם אני חושב שמסי וסלח הפוכים, ידעתי. עכשיו בדקתי אותו, הוא גם הופיע בפוטוויז. איזה חוסר מזל בדראפט הזה. לא מאמין. איזה שטויות. ענק ורנר, let's go. לא, אני מכתיב את הצ'ני. בסה. בבקשה ורנר, אם מלא זה גול. איזה חלוץ. וואו, איזה משחק. איזה גול, איזה גול ענק, יש! וואי, דקה 76. מסי, סיים את המשחק הזה. מסי. ו... וואי, תקשיבו, הם גומרים אותי בדראפט הזה, אני לא יודע מה הולך פה.
שחקן אליט אחד, קבוע אני חושב, לפי מה שראינו בדירוג שלו, שחקן מעולה, הצלחתי לנוץ לו שם שלושה עם ורנר ואחד עם מסי. משחק שלישי, בוא נקווה לקבל שחקן פחות טוב מהשניים הקודמים. סתם, תאמת, היה באמת משחק מאתגר. הוא הוביל 2-0 עד שהבנתי בכלל שאני לא בקסטום טקטיק שלי. הפעם אני לא אתן בזה, במיליון אחוז. אמבפה, סנט, קבוצה נחמדה. ענק, בראבו, יופי של גול, יאללה. כל משחק פה יותר קשה מהשני. ורנר, בבקשה, בבקשה! איזה גול ענק, וואו. אני כמעט תמיד אומר גול ענק, אבל באמת הגולים שלי טובים. גם חיכיתי עד הסוף בסבלנות לראות לאיפה הוא מזיז את השוער. עברתי לו שם את כל ההגנה. מה? יש! מסי ענק! זה סתם גול, כאילו הוא כבר באמת עזב את השלט. זה גמור, זה נגמר, יש לנו פה גמר דראפט. נראה לי הדראפט הכי קשה שהיה לי בחיים. וואלה, מגיע לייק! חבר'ה, תפרגנו! לא, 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 לא! פסתי נגד 2, יו, זה הקיצה. רונאלדו, מסי, ברונו, יו, זה באסה. שתיים שהגיעו לגמר זה אמור להיות שתיים טובים, כאילו בעיקרון. ענק. שמים את זה? Let's go. Let's go, גריליש. פוגמת ענק. אימאלה! איזה גול! איזה גול! אני בהלם. Let's go! יש לנו פה רייג' קוויט אולי בגמר? יש לנו פה רייג' קוויט בגמר. לקחנו את זה, עשינו את זה. Let's go! כל מי שלא שם לב עד עכשיו, נראה לי שרובכם שמתם לב, הסתפרתי בעצמי. יאללה, חביל אותו, תן לי. ג'מבו רר וג'מבו פרימיום. יש לנו פה חבילה, זאתי של 100,000 קוינס. נפתח אותה תכף, קודם נתחיל עם הג'מבו פרימיום גולד פק. כמעט את החבילה הכי טובה שאנחנו יכולים לקבל נראה לי. מדראפט נראה לי שזה הכי גבוה, אני חושב שאפשר לקבל יותר. בראשונה אין ווקאוט, אבל נראה לי שיש לנו טיול על המנהרה. לא, לא, וואה, אני עדיין לא יודע לזהות, איזה גרוע. חברים, כל מי שהגיע עד לפה, פרגנו בלייק, תנו תגובה ככה, אתם יודעים, בשביל שהסרטון יתקדם. תעקבו אחרי נסים בטוויץ', אני אומר לכם, זה ישתלם לכם. שחקן נהדר. טוב, בוא נקווה. ווקאוט, בבקשה. ווקאוט, יש ווקאוט. בבקשה, צרפתי משהו. לא. לא. לא, לא, לא. הייתי בטוח שהפעם אנחנו פוגעים. איזה באסה. אולי זה מישהו מתחת ששווה משהו? רודרי, לא, 11 דופליקייט. תראו איזה חבילה. איזה באסה, יא אללה. טוב, לא נורא, באמת היה סרטון מעולה. חברים, אוהב אתכם. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון שנראה לי של מחר. אני עוד לא בטוח, אין לי עדיין רעיון לסרטון של מחר. אם יש לכם רעיון, תרשמו בתגובות, ואולי נבחר את הרעיון שלכם ונעשה איתו סרטון מחר. יאללה, ביי.